לפני שנה וחודשיים. אני מחכה בשביל ג' באיזה בסיס, אני לא אשכח, זה אחד הרגעים הכי כואבים שלי. כי אני אוהב את חיילי צבא הגנה לישראל מאוד מאוד מאוד, אני אוהב את החיילים שלנו, אהבת נפש. ואני דורש כל שבועיים בבסיס אחר, הייתי דורש הרבה, הייתי בא הרבה. ולפני שנה וחודשיים מחכה בשין ג' וזרקו אותי כמו איזה חס שלום, כאילו איזה גוי. למה? כי המפקד שם הגיע לאוזניים שלו שאני רב מאוד קיצוני. אז שאלתי את הבחור שלי, פלוני, הוא קרא פלוני. שאל אותו, למה אני קיצוני? מה אמרתי שאני קיצוני? אתה יודע כמה פעמים שמעתי, אמרו לי, חשבתי שאתה קיצוני, שמעתי אותך, אמרתי שאתה לא קיצוני, אתה אמיתי. אמרתי, שאל אותו, מה אני קיצוני? הוא אומר, הוא שמע דרשה שלך, שלחו לו תקציר שלך, שאתה אומר שאבא ואמא שווה אלוקים, ואבא ואמא לפני כולם בחיים, ואבא ואמא וזה, ולגבי עוד איזה עניין, אתה נתת בראש? אמרתי לו, בסדר, נו, זה נכון. הוא אומר, לא, הוא שאל על מה תוכנית הערב, תוכנית, זה לא שיעור, זה תוכנית. אז אמרו לו שהתוכנית הערב זה על, עוד גם הנושא של כיבוד הורים לאחר מיתתם, זה היה הנושא שאמור להיות, וקדושת שמירת העיניים, זה מה שהיה אמור להיות. והוא שמע את זה, מה פתאום, לא כאן, הוציא אותי, לא הכניסו אותי בשביל, לא הכניסו אותי לבסיס. זה כאב לי מאוד, כאב לי, זה חרה לי. אבל זה כלום לעומת הכאב האמיתי שהיה לי. כי אני שבאתי יום חמישי והעיפו אותי, דמעתי, אני רגיש, לוקח דברים קשה. כאב לי, חיכו לי שם 130-140 חייל. יום ראשון נכנסה חיילת לשעבר בצבא, שעשתה קבע בגיל 27-6, היא הייתה 5 שנים בצבא, 3 שנים מהם קבע. והיא נכנסה לדרוש לבנות ישראל, חיילות בצבא הגנה לישראל. היא כן, אני לא. אתה יודע מאיזה עמותה היא שלחו אותה לדרוש? מהעמותה של הלהט"בים. היא הלכה לדרוש לנשות ישראל, שאם את לא מסתדרת עם הצד השני, זה טבעי, הם לא יבינו אותך. רק אנחנו נבין אחת השנייה. אני שרוצה להגיד שאבא ואמא שווה משפחה. אני שרוצה להסביר שאבא ואמא זה אלוקים. אני לא טוב. אבל הם שרוצים להסביר שגבר וגבר יבינו אחד את השני, ואישה ואישה זה משפחה נורמלית, הם יותר טובים. זו הציונות הארורה, זו המדינה, הבושה וחרפה, מדינת עשיו, שרוצה שנהיה נוצרים, שנתנצר, שנהיה מיסיונרים, שנהיה לא יהודים, כי רק ככה לרשעים ששולטים בו, יהיה פרנסה ובתים עם ברכה בחיים. לכן כל אחד ואחד, אחרי השיעור הזה יבין וישכיל שאנחנו בני תורה, תשמחו שאנחנו בני תורה, תשמחו שאנחנו לומדים תורה, שמקיימים קצת תורה, שמחנכים ילדינו ונשותינו לתורה, תשמחו שהפרנסה שאנחנו לומדים זה לרבנים, זה לאברכים, זה לראשי כולל, זה לבתי כנסת, זה למועלים, למקדשים, לפייטנים כשרים, למסעדות בדאצים, לחנויות סגורות בשבת. כשאתה נכנס למקום סגור בשבת, אתה יודע מה אתה אומר? יש לי כבוד להשם יתברך. אני מפרנס מי שמכבד אותו. וכשאתה נכנס עם כיפה למי שפתוח בשבת, אתה מראה לו שאתה לא שם פס על הקדוש ברוך הוא, שלא אכפת לך מהשם. כי אתה מפרנס את הרשעים שמרשיעים לקדוש ברוך הוא. לכן כל המקומות היום פתוחים כמעט בשבת, נותנים להם בונוסים, וקונסים מי שסוגר בשבת במקומות שאמורים לפתוח. כי רוצים שנפרנס את הרשעים. רוצים שנאבד את הדת היהודית. רוצים שנאבד את הדתית שלנו. יימח שמם של שונא תורת ישראל. וכל זה תלוי בנו. שבמקום שאנחנו נשאיר את הקדוש ברוך הוא בהסתרה, אנחנו נזמין עוד שיעור תורה, ונעשה עוד שיעור בבית. ואנחנו נשלח תקצירים ופלקטים של שיעורים כדי שיבואו עוד יהודים ויתחזקו בעוד תורה, בעוד מצוות, בעוד מעשים טובים, כדי שאחרי השיעור הזה נתחיל לחשבן את מי מפרנסים. כי אם ניתן פרנסה לצדיקים, כולם יהיו צדיקים. אם נפסיק לקנות במקום שפתוח בשבת, כי הוא פתוח בשבת, הוא יתחיל לסגור בשבת. תלוי בנו. מי שבוחר במנהיג זה העם. ואם נתחיל לבחור במנהיג, שזה השם, העם שלנו יהיה קודש קודשים להשם. אבל שאנחנו מפרנסים רשעים,
שולחים אותנו בתי ספר חילוניים, עושים אותם חולניים. אנחנו מגדירים פרנסת הרשעים. אם אנחנו נשלח אותם למקומות של צדיקים, ללמוד להיות צדיקים, אז יהיו להם חיים, יהיה להם נחת, לא יהיו להם שריטות, לא צריכים כדורים. מחר יתחתנו, לא צריך שלום בית, יהיה להם שלום תמיד. ואז יהיה פרנסה ונחת לכל הצאצאים. הכל תלוי בנו. קהל קדוש, פול האלית. כל התורה שלנו תלויה בנו. כל היהדות תלויה בכל אחד ואחד מאיתנו. היום הקדוש ברוך הוא בהסתרה הגדולה. לא מזכירים את שם השם. אסור להגיד במקומות את שם השם. רמטכ"ל צבא הגנה לישראל כוכבי לא הזכיר את שם השם בנאום האחרון שלו. לא מזכירים את שם השם. מחקו את הבסד. לא רוצים. היום אתה שומע ביום שישי את המואזין. אללה, אללה. אבל אם ביום שישי ישימו החבדניקים, שלום עליכם, מלך ואשרי. נעצרת בין הזה? אין. מה זה יעצרו אותך, יאשימו אותך, יקלעו אותך, יקנסו אותך? כי אתה רוצה להכניס את השבת בשירים. אבל אם זה יהיה שירת המואזין 5 פעמים ביום, מותר! למה? כדי למחוק את התורה שלנו. כי התורה שלנו כולם יודעים, מי שלומד את התורה ומקיים אותה, לא עושה צרות, לא עובר עבירות, הוא לא מסוכן בבריאות, הוא לא מביא פרנס על הרשעים. ואם אתם חכמים, אתם הרי לא רשעים אפולה. תחנכו את עצמכם להיות בני תורה. תפסיקו ללכת למקומות של רשות. תראו את המדינה שלנו. מדינה מלאה במזבלה, בפחי השפעה, במסיבות, מסיבות יער, מסיבות טבע, מלאה בסמים, באלכוהול, בזנות, בהופעות. הולכים לשם הילדים, מעריצים את התינופת הזו. ילדה בת 19. ילדה בת 19. הפכה מיליון ילדים בישראל לגונחים וקריטים. ילדה בת 19 הוציאה שיר שאני צריכה גבר. שיהיה חזק, יותר חזק, הכי חזק, שלא ייגמר תוך דקה, שלא יתעייף בדקה, שיהיה גבר, חזק, עם גניחות. זאת אומרת, גבר שעושה ונמצא וקיים וחמוד ועדין ומתוק וירא שמיים, בעל מידות, הוא לא מספיק, הוא לא טוב, הוא לא צר, הוא פסול, הוא מוקצה, צריך חזק. מישהו חזק יותר, שיעשה חזק יותר, שיהיה חזק יותר. והיום אתה רואה ילדות קטנות בעוד 7-8, מלאות בסרטונים בטיק טוק. ילדה בת 7 שמה מצלמה מולה, ומדקלמת את המילים, אני צריכה גבר יותר חזק, וגונחת, יותר חזק, מה? יותר חזק. זה לא בושה. זה לא בושה לעם ישראל. ואותם פרסמים, להופעות שלה 30,000 הולכים, וכרטיס בכמה מאות שקלים משלמים. משחק של מכבי חיפה 19,000 מוכנים שלם. אבל לארגן שיעור תורה בכמה מאות שקלים, על הרבנים האלה גנבים. יאללה, טומטום. אנחנו אשמים, אפולה. שקונים דלת ב-45,000 שקל ומבסוטים. אבא, שאתה אומר במזוזה 25 סנטים, 600 שקל, יקר, גנבים. קהל קדוש, אני לא מבקש ממכם הרבה. אני מבקש רק בקשה אחת, אהובים שלי, אפולה. אני לא באתי לפה שגידו איזה חמוד, אני לא חמוד ולא, אני לא כלב. אני מבקש לך רק בקשה אחת, אפולה. אחרי השבוע הזה צאו מכאן בבקשה. לא באתי לקרב, לא באתי ל... לא, אני לא ארגונים של קירוב. אני באתי לפה חד משמעי. להחזיר את כולנו בתשובה, כולל אותי. כי אם יש מה שהשם אוהב הכי הרבה, זה לא את המקרבים והמלקקים והחנפנים והמתונפים.
הקדוש ברוך הוא אוהב את אלה שמחזירים, את אלה שמגלים לו את הצפון, את המצפון שלנו, ואנחנו לא בסדר, והם נקראים זכי הרבים. הקדוש ברוך הוא אוהב רק אחד. הקדוש ברוך הוא מבקש רק דבר אחד. ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם, הרוצה בתשובה. אני רוצה אתכם חוזרים בתשובה. אני רוצה אתכם משנים את הדרך. אני רוצה אתכם מחנכים עצמכם ואת הילדים שלכם לתורה היפה שלי. תגלו לעולם שאני קיים, כי אני טוב. אני מלך טוב. אל תעזבו אותי. אל תפרנסו את מי שמחיב לי. אל תראו את ההופעות של מי שמחיב לי. אל תתנו פרנסה למי שדוקר אותי. תפסיקו. אחר כך אתם תצטרכו אותי, אומר השם. אני לא אשמע אתכם. כי רשע, הקדוש ברוך הוא מרחיק אותו ממנו. ויום אחד אומר לו, תקרא לי. אני אגרום לך שתקרא לי. ואז לא אשמע. אין נקמות השם, אין נקמות יופיע. הוא יתנקם בכל אחד ואחד. שלא נהיה מנה שהקדוש ברוך הוא מתנקם בנו, כי התנקמנו בו כל החיים. תתעוררו. תפסיקו לפרנס את הרשעים. ובזה שתחזרו בתשובה שלמה, אתם תתנו פרנסה לצדיקים, ותהיו צדיקים. כי על ידי ממון וכיסופים, הקדוש ברוך הוא אומר, שכך יראו לאותו אדם החיים. איפה שתשקיע, שם אני אשקע, אתה תשקע. תשקיע בתומה, אתה תשקע בה. תשקיע בקדושה, אתה תשקע בה. אחרי השיעור הזה, תשקיע בקדושה. כי הקדושה משתלמת. הקדושה שומרת על הבנות, על האישה, על הילדים, על הבנים, על הבריאות. גם אם עוברים מחלות, אדם עם אמונה עובר אותה בקלות. אבל אדם שאין לו אמונה, קצת חולה, הוא ימות יותר מהר. כי מה שיותר הורג מהגוף, זה נפש לא בריאה. ואיך קוראים נפש בריאה? לומדים אמונה. איפה לומדים אמונה? בתורה. זו השקעה הכי טובה. תוציאו את השם מהסתרה, ובהסתרה הקדוש ברוך הוא. תוציאו אותו. תוציאו אותו. תשקיעו במקומות הנכונים. כשאתם רואים בן תורה, תנו לו פי ארבע מכל אחד אחר. כשאתם רואים מישהו שלא בתורה, תנו לו יותר. כשאתם רואים תלמיד חכם, תנו לו. איזה כואב זה, שאדם מזמין זמר לחתונה ב-80,000, ל-45 דקות, שהוא רק קורס את הבנים והבנות, ושר להם תינוף ותינופת וגומר אותנו. אבל אם נגיד לו תביא רב, שיעשה שיעור תורה 45 דקות לפני היום של החתונה, תזכה את ישראל, והוא ישמע שזה עולה כמה מאות שקלים, גנבים. אין ערך לתורה. ושאין ערך לתורה, ומפרנסים את הרשעים, יצאו לך רשעים בבית. ועל זה תשלם מחיר כבד. אתם יודעים מה כואב לי? אני רוצה להגיד לסיום, בזה אני אסיים את השיעור. אתמול בועז גולן פרסם שהוריד את מקצוע התנ"ך בבית ספר החילוני. ויש כמה אנשים שהתעוררו. ואני, מה זה כואב לי? כי אני חודשיים וחצי שלמים, בלי יום אחד של מנוחה, צועק להורים, צועק לילדים, צועק לאימהות ואבות, תשנו בית ספר לילדים, תרשמו אותם לאיפה שיש תורה, ערכים ומצוות, שבסוף לא שמעו ביוקר על הטעות של היום, כי היום הילדים זה פרחים. מחר הם יהיו קוצים, ושהם יגדלו, זיהו נחשים ועקרבים. מה שהיום אתה משלם קצת ביוקר, מחר יהיה לך הרבה ביוקר.